מאמר וספרתם לכם יום י"ד. אמרנו שאצל השם אני הוויה לא שניתי, כן? אין שינוי מלפני בריאת העולם לאחריה. אז אם ככה, איך הוא בעצם רואה את העולמות בכלל? על זה משיב את מור הזקן את המשפט שראינו, ואין שום דבר מכסה ומסתיר נגדו, אלא רק הערת שם כבוד מלכותו בלבד, זהו חיות והתאורות כל העולמות. כלומר, אנחנו בעולמות מרגישים שהשם הוא נעלם, ואנחנו נפרדים, עצמאים, אבל מבחינת השם אין שום דבר מכסה ומסתיר, אנחנו חלק ממנו. נזכיר שוב משל שאמרנו בעבר, משל המפעל. יש יזם שממציא מפעל מאפס. בשלב הראשון הכל אצלו בראש. הרעיון עולה בדעתו, הוא דן בו, הוא חושב עליו, מתרגש ממנו, שוקל, ימינה, שמאלה, מה לעשות, איך לעשות. בסופו של דבר יש לו ציור מסודר, מה הוא רוצה שיקרה לפרטי פרטים. כל זה משל לעולם האצילות, כשהציור הסופי הזה הוא המלכות האצילות. כן? אצילות פה זה מלשון אצל, הכל אצלו, הכל בפנים. עכשיו כשהוא יוצא החוצה, יש את ההנהלה הבכירה, שהתפקיד שלה זה לתכנן ולהנחות שהיא מקבילה לעולם הבריאה. יש את מנהלי העבודה, שדואגים שהעבודה תרוץ, שתהיה אווירה טובה, שמקבילים ליצירה. ואת הפועלים שעובדים בשטח, הם מקבילים לעשייה. עכשיו מבחינת הצוות, המפעל זה החיים שלהם. הם כל בוקר נכנסים פנימה, שמה, מתנהלים רוב החיים. מבחינת היזם זה בדיוק ההפך. המפעל הוא חלק קטן מתוך החיים שלו, הכל תוצר לוואי של מה שקרה אצלו בראש, הכל בעצם זה חלק ממנו. עכשיו אצל השם זה הרבה הרבה מעבר לזה, כי היזם אמנם המציא רעיון, אבל הצוות והמשאבים זה לא חלק ממנו. ואצל השם הוא ברא את הכל, הכל זה ממש מה שהיה כביכול אצלו בראש. לכן אצל השם כל מה שקורה כאן הכל זה חלק ממנו, זה הערה ממנו. אמרנו קודם שאפשר להרגיש אצל, אצלנו את האני הלא משתנה מהלידה ועד הפטירה, את המהדהד שם האוויה לא שניתי אצל השם. אבל אצלנו יחסית הדבר הזה הוא הרבה פחות משמעותי, כי המציאות החיצונית נתפסת אצלנו הרבה יותר גדולה ויציבה ואובייקטיבית ביחס אלינו, אבל אצל השם הוא האינסופי והגדול והנצחי והיציב ביחס למציאות שהיא מוגבלת וקטנה וזמנית ומשתנה. אז לכן עלינו העולם משפיע, אבל עליו לא, הוא מסתכל על העולם גם כחלק ממנו וגם כקטן מאוד ביחס אליו. עכשיו, אדמור זקן כן אומר שהחיות של העולמות היא מהארת שם כבוד מלכותו. שזה ביטוי קצת מורכב, ובקטע הבא בעזרת השם להתבונן, למה צריך את כל המילים בביטוי הזה כדי לתאר איך העולם חי.